ושבו בנים לגבולם. אתה לא אמור להתחיל שיר פורים? אתה עושה עם האצבע. אתה לא אמור להתחיל שיר פורים עכשיו, אבל אין לנו זמן. למה? כי יש לנו על הקו את אחד הזמרים האהובים עליי ועליך, ועל מרבית עם ישראל, אם לא כלל עם ישראל, רגב עוד. אחינו היקר. אחינו היקר. רגב עוד, מה שלומך? חג שמח, חג שמח. חג פורים שמח, פורים שמח. אני רק ראיתי קליפ חדש של רגב עוד, ואני פניתי ישר לרגב עוד, ואמרתי לו, אני רוצה לפרגן לך על הקליפ, כי אנחנו אוהבים אותך, ואני רוצה שתדבר איתנו על הקליפ. מה זה אוהבים? קודם כל, רגב עוד הוא אח יקר ואהוב. בלי ספק. הוא צדיק אמיתי, אתה יודע, כל ההופעות שצריכים לקרוא להם, מישהו שהתנדב, פונים לרגב עוד, מה נראה לך שסתם אנחנו רוצים את רגב עוד אצלנו בתוכנית כל פעם, בכל הזדמנות? זה מהסיבות האלה, הנכונות. הסיבות הנכונות. והבונוס, הבונוס זה זמר מעולה. כן, אחי, דבר. אני שמח לשמוע לכם הבוקר הזה, ואני מאחל לכם ולכל הצופים והמאזינים חג שמח. ואני שמח על שיר חדש, דירות, שכתבו לזיו בן ישי ודניאל חן, מתוכה אלבום העשירי שבדרך. וואו, אלבום עשירי? רגע, רגע, אלבום עשירי, אתה חייב להתעכב על זה. אלבום עשירי, רגב עוד, כמה זה רגע, אתה במוזיקה כבר כמה, אפשר להגיד 20 שנה? או אפילו יותר. וואי, אז בוא נגיד, אלבום לשנתיים, שזה מדהים. 10 אלבומים. ממש כזה, כן. כן, יפה, יפה. הרבה שירי בחוץ, הרבה שירי חתונות, הרבה שמח, הרבה טוב על הלב, והכי כיף לשמח את ישראל. איזה כיף. רגע, בפורים הזה עדיין, יש איזה משהו ככה במגבלות? לא, בעצם אחרי שיש סגר, יש עוצר. יש... היה צריך להיות, אבל כן, המצב של התרבות הוא, כמו שאתם יודעים, לא הכי טוב. אבל מתפללים לימים טובים יותר. כן, וזה, האמת, אנחנו אופטימיים בפורים הזה, דיברנו על זה מקודם, יוסף ואנוכי, שדברים, אתה יודע, מתחילים לראות כיוון העתיד, את האור, את האור, מתחיל כן, לראות את הנקודת אור. כן, איזה צבע ורוד כזה, נכון, צבע ורוד מתחילים לראות. פעם ראשונה שאני שומע את החקיין מספר אחד של ישראל בקולו האמיתי, יוסי. תשמע, רגב, אתה יודע, אני... אהוד ברק, רגב עוד איתנו על הקו, מר ברק. רגב עוד הוא אחד הזמרים הגדולים שיש לנו, ואחד האנשים שהכניסו הכי הרבה זוגות לחופה. בלי ספק. עם השיר הידוע, התנסי לי לאישה, שאני עד היום, אני ונילי כל ערב שרים אותו בצפתה. ננסי ברנדס. יוסי אתה גדול, ננסי ברנדס, לא, זה איזה יוסי, זה ננסי ברנדס איתנו. אני חייב להגיד לך משהו, באמת, אני רגב, הוא אחד האנשים, באמת, המוכשרים שיש לנו, ופעם אחת הוא צלצל אליי שאני הופיע בהתנדבות, ואמרתי לו, אני יש לי אולקוס והתנדבות, זה לא בריא לי. איזה גדול אתה, אבל יישאר לנו זמן לדבר עם רגב עוד קצת, לפני שנראה את הקליפ שלו, כמובן שזו המטרה בכלל. רגב, מה, איפה אתה רואה את... בוא תהיה נביא ככה, לפני שנסיים, איפה אתה רואה את רגב עוד בעוד שנה, באולמות מלאים, איך אתה... בוא תהיה, תכניס לנו אופטימיות, תכניס לנו אופטימיות. אני מקווה שבאמת זה יהיה בתוך אולמות גדולים, עם הרבה קהל, יהיה קשה לחזור לימים שלפני הקורונה, זה ייקח הרבה הרבה זמן, אבל זה התפילה שלי לפה. אני מאחל לך קיסריה. הלוואי. שקיסריה תהיה מלאה במעריצי ואוהבי רגב עוד, כי שם באמת אתה ראוי לזה. קיסריה בלי מסכות. האמת, רגב עוד הוא מסוג הזמרים שכולם אוהבים. באמת, זה קונסנזוס. למה ההתנהגות שלו, היושר, הדרך שהוא מעביר, יש, אתה יודע, בן אדם אחלה. אחלה, אני לא דבק בשום רבב, הוא לא קשור לשום שערוריה, הוא איש שמדבר תמיד טוב. מפיץ טוב, ושהשם ישמור לנו עליו, על רגב עוד, זה מה שאנחנו רוצים. אני מכיר גם, זכיתי להכיר את המשפחה שלך, רגב. עכשיו אנחנו עושים את השיר החדש. זכיתי להכיר את המשפחה, ושאתה ראית מאיזה משפחה רגב עוד בא, מאיזה משפחה חמה בערכים, זכיתי להכיר את אביו עליו השלום, זכרו לברכה שהיה מעריץ את רגב בצורה מטורפת, זה פשוט הייתה אהבה משוגעת. אז באמת, אני מאחל לך שתככב, תככב בכל במות ישראל. אמן, אמן, אמן. רגב, אחינו יקר, אנחנו מראים את הקליפ שלך כרגע, שעם ישראל ייהנה לכבוד פורים, ומאחלים לך פורים שמח והצלחה, ואתה תמיד מוזמן לתוכנית הזאת, מתי שתבא לך, אנחנו אוהבים אותך פשוט, אתה יודע. מלאכים, אוהב אותם, חג שמח. ביי, חג שמח, פורים שמח. להתראות, אחינו יקר.
אז עכשיו אנחנו נראה את הקליפ של רגב, אחרי הקליפ יהיה איזה הפסקונת קצרה, ואז חדשות, ואז אנחנו חוזרים. אני לא יוצא הפסקה, אני רואה את הקליפ, אני נשאר פה, רואה את הקליפ, לא. רואה את הקליפ, בבקשה רבותיי, חוזרים אחרי הקליפ, הברייק והחדשות. בבקשה, רגב עוד. רטוב בדרך ראיתי את הדמעות שלך תגידי מה את מתעצבנת ומה נזכר איתך כבר הגיע בוקר עצרו כבר רחובות הערפל בחוץ מסתיר לי את המחשבות בואי נדבר שלא ייגמר שלא ייגמר אולי תגידי מה קרה היה לך טוב נמאס לי לקבל סתירות שוב תבואי אליי ואפול ודאי אל תוך הלב המשוגע הזה שלך אחרי מה שעברנו לאן אלך ממך לאן תגידי מה נהיה איתנו לזרוק הכל על השולחן כבר הגיע בוקר עצוקה ברחובות הערפל בחוץ מסתיר לי את המחשבות בואי נדבר שלא ייגמר שלא ייגמר אולי תגידי מה קרה היה לך טוב היה לך רע ימים שורפים לי מחשבות נמאס לי לקבל סבירות שוב תבואי אליי ואפול ודאי אל תוך הלב המשוגע הזה שלך ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות ולתרת זהב ויוסי וידר לא יודע איך מרדכי יצא מלפני המלך אתה לא היית שם וידר? לא יהודים הייתה אני שאלתי לך תמונות מהאירוע הזה וראיתי לך את התרת זהב ולבוש מלכות ואתה שכחת כן, כן נסלח לך מרדכי יצא מלפני המלך רגע, אני רוצה שאתה תגיד איך הייתה לך השעה הראשונה אני מאוד... קודם כל, הבחירה שלך באנשים המיוחדים שאנחנו מעלים, ובאמת שראויים לפרגון, ויש כאלה שלא קיבלו את הפרגון. אני מודה שאני כן בוחר את האנשים שראויים לפרגון, ואנשים, אנשי שלומי, כן, אני מודה, אנשים טובים ומוכשרים שחלקם אפילו לא קיבלו את ההכרה שהם היו צריכים לקבל, אפרופו אבנר דן. כן, אני, ככה אני בוחר אותם, יוסי וידר, אני מודה באשמה, ולא תמצא אצלי בתוכנית, גם אתה לא תרצה בטח, אתה לא תבוא אם אני אביא חס ושלום איזה אומן שאמר איזו מילה רעה על חיילי צהל או שעל המדינה היהודית או שהכפיש רבנים, לא תמצא אצלי בתוכנית, גם אם הוא יהיה, לא יודע מה, גם אם הוא יהיה בתערובת של מוצרט בשילוב פיקאסו ועוד כל מיני, זה, לא יהיה אצלי בתוכנית. אתה מסכים איתי? אני מסכים איתך שבתוכנית שלך, מנחם היקר, פרגון זה לא מילה גסה, או לא מילה רעה, תוכנית שמפרגנים באהבה, ואנחנו מפרגנים לכולם. הנה, אבל בואו, לכבוד פורים, וידר, אנחנו נגיד ככה, כל אלה כן, חלילה, אמרו איזו מילה רעה על חיילי צהל, שזה באיזשהו מקום, או שמשהו על רבנים, תעשו תשובה, תחזרו בכם, בפומבי, ואני מראיין אתכם בשמחה רבה, ומפרגן לכם, אבל תעשו תשובה. אני אוהב את מה שאמרת עכשיו, כי אתה יודע מה הדעה שלי בעניין, שכל אדם יש לו זכות לשנות את דעותיו, ואיך אומרים, להפוך להיות אוהב ישראל,
אוהב. אז הדלת פתוחה, ותשתמשו ב... כן, בורא העולם נותן הזדמנויות לעשות תשובה. אגב, יש רמת רשע, דיברתי לך על זה פעם, יש רמת רשע שאפילו הבורא מחזק את לבב, כמו שעשה לפרו, אגב, ולעוד כמה אנשים, ולסיחון מלך האמורי, ול... אוג מלך הבשן. ולאוג מלך הבשן, כן, כן. שהוא חיזק את לבבם, והם לא היו ראויים אפילו לעשות תשובה. הוא לא נתן להם את ההזדמנות לעשות תשובה. עד כדי כך הם היו רשעים. אז יש גם כאלה. אבל בסופו של דבר, הרוב הגדול והמכריע, בטח של היהודים, יש להם את האפשרות לשנות את דרכיהם, להתנער משוברים שתיקה, להתנער מבצלם, להתנער מכל ארגוני השטנה והרוע והרשע שרוצים להרע לנו ולהרוס לנו. ושהשנאה תהפוך לאהבה. אין יותר טוב מזה. תאמין לי, אם כל השונאים יהפכו לאוהבים, אנחנו נהיה... הנה, אני אומר לך, הנה, שוברים שתיקה. אני מוכן, ברגע שהם יהיו בכלא, כמו שהם צריכים להיות, אני בא לבקר אותם, להגיד להם, זה מקומכם. ושהם יצאו מהכלא, אתה מוכל להם? לא, אלא הם עושים תשובה. אני לא מוכל לשוברים שתיקה. כי מי שמזיק לבנינו, אחינו, הורינו, חברינו, חיילי צהל העיקרים ששומרים עלינו, מי שמזיק להם, אם הוא לא עושה תשובה, אני, אין לי שום... אתה יודע, אני חושב ש... אגב, זה, אני, זה גובל בבגידה מה שהם עושים, כי הנזק... או המיידי והעתידי לחיילי צהל, אגב, גם ברמות של פגיעה פיזית בחיילים, הרוע שהם מפיצים נגד החיילים, השם הרע שהם גורמים לחיילי צהל, זה נזק עצום. זה לא, אתה לא יודע מה הם עושים ברחבי העולם, באוניברסיטאות, ומה הם אומרים בהג, ומה הם אומרים באום נגד חיילי צהל. הכל סילופים, הכל סילופים ושקרים. בואו נדבר על ערבי ישראל, שאני, היה לי... מה זה, לא הבנתי, ערביי? ערביי ישראל. גם עוברים איזה סוג של תשובה. תשמע, היה אצלנו קבלן שעשה... זה ירדה מ-15-16 מנדטים ל-8 מנדטים לפי זה, כן? שעשה ריצוף, ריצוף אצלנו. וככה התחלתי לדבר, ואמרתי לו, ומי אתה בוחר במשותפת? הוא אומר, אני... רק ביבי נתניהו. איי, כמו שצריך. הוא רק נותן לנו כל החברי כנסת שאנחנו מכירים, טיבי, וזה כלום לא... זה המילים שהוא אמר לי. ואנחנו נראה את זה בבחירות. אגב, הנטישה את המשותפת, זה פשוט חתכות נחתכה בחצי המשותפת, זה לא סתם. כי ערבי ישראל, עם הזמן, צריכים להבין מי באמת דואג להם לרווחתם, מי באמת מכבד אותם. לא, וגם איך נגמרה השיחה בינינו? שמה בן אדם הממוצע הרגיל רוצה? לקום בבוקר, ללכת לעבוד, להתפרנס בכבוד, להיות עם המשפחה שלו, להיות שמח, ובאמת, זה השינוי הגדול שאנשים מתחיל להבין. השנאה לא יכולה להמשיך כל הזמן. ברור, אנחנו לא שונאים, בטח לא את ערבי ישראל, אנחנו שונאים רק את מי ששונאים, את מי ששונא אותנו, וערבי ישראל לא בהכרח שונאים אותנו, הרבה מהם רוצים חיי שיתוף. ממש הרבה, מה זה? חיי שיתוף, מחברים להשתלב. טובים ערבים. ואגב, מה בא עם התקשורת הישראלית 12, 13, גם 11, כן, שהם לא מכבדים ולא אוהבים את ערבי ישראל, שמכירים במדינה שלנו, מכירים בזה שמדינה שוויונית, שיש להם את כל ההזדמנויות, הם אוהבים, עוד את מנמי, תן לו רק לראיין אנשים, ערבי ישראל, ששונאים את הציונות ואת המדינה. תן לו רק לראיין אותם ולהרים להם. זה למשל עודד בנעמי, כן? ובכלל, זה מה שמאפיין את התקשורת הישראלית. כן, אבל שאני מזמין את עודד בנעמי, שאני הולך, לא אומר את זה חס וחלילה, רציתי לשים אותו לידי, אבל הראש שלו לא נכנס למסך. שאני הולך להופיע. אני הולך להופיע בבית לוינשטיין, אז אתה רואה שם באמת, יש ערבים, יש יהודים, יש מכל הסוגים, ועל כיסאות גלגלים, ואנחנו באים לשמח שם, אז אנחנו לא אומרים, או! זה ערבי, אני לא אשמח אותו, זה, את כולם אנחנו שונאים באהבה גדולה, כי אהבה מאחדת את כולם, וזה המסר הגדול. בהחלט, יש לנו את הרב מילוד, סליחה ששכחתי את השם שלו, הרב הצדיק מילוד, שעיינתי אותו בתוכנית, בפינת הישראלי היפה, שהוא גם, הוא מסייע בלוד לכל היהודים והערבים, ולא משנה מה, וזה רב בישראל, ומסייע להם... תיקים לבית ספר וגמחים למזון ועוד ועוד ועוד. בלי, באמת, אתה יודע, זה המקומות שאתה לא באמת... גלויברמן, אתה מדבר על גלויברמן הגדול. הרב גלויברמן, סליחה ששכחתי את השם הזה, איך אני שוכח שם פה גלויברמן? אז הוא באמת, כן, בלוד יש גם ערבים וגם יהודים, והוא עוזר לכולם, הוא לא אומר לו, תשמע, לך כן, לך לא. בדיוק, ככה צריך האמת. איזה יופי, דיברנו על הרב גלויברמן, הישראלי היפה.
ופתאום, ופתאום הגענו לפינה הזאת. בלי... הגענו לפינה הזאת ככה. ואתה רוצה להציג את הישראלי היפה, אתה אולי תציג אותו. שמע, אם יש צדיק שאני חושב שבאמת הוא צדיק יסוד עולם, הוא ואשתו חיה, ועוד מעט נדבר עליו, אני משאיר אותו בהפתעה, איש שכבר 20 וכמה שנים? 21 שנה, יש לו עמותה שנקראת הקו המאחד. וואו, שמעתי על העמותה הזאת, שמעתי. והוא עושה פלאים, זה פשוט בן אדם כאילו לא אמיתי, לא אנושי. קוראים לו ישראל שיינפלד. שלום וברכה, ישראל שיינפלד הצדיק בפינתנו הישראלי הכי יפה. שלום, בוקר טוב וצהריים טובים. צהריים מבורכים. מה שלומכם? תודה, תודה, פורים שמח, מה שלומך? תשמע... אני שמעתי את השם שלך מיוסי וידר כמה וכמה פעמים ואמרנו בינינו, איך הבחור הצדיק הזה? לא בפינה שלנו, ישראלי יפה. אנשים פשוטים, אנשים פשוט אנחנו. זה מה שאנחנו... אני בדיוק בהדסה עם קרם עכשיו. בטח, עושה איזו מצווה. בטוח שאתה עושה איזו מצווה בהדסה עם קרם. רק מצווה. בלי ספק. רק מצווה. כן, באנו פה לאיזה ביקור של ילד חולה סרטן. אנחנו מכירים אותו כבר הרבה שנים. רפואה שלמה, אמן. נחלטנו לבוא באופן אישי לפני פורים, שמענו שיש איזה בעיה. יאללה, זה גם מצער מאוד וגם משמח מהצד השני שיש אנשים שזה... קודם כל, רפואה שלמה. אמן, בעזרת השם. אני רוצה לספר לך, מני, שעמותת הקו המאחד, כמה ילדים יש לך בעמותה? 100? אנחנו היום מחזיקים 870 ילדים. וואו. 870 ילדים. וואו, וואו. ושזה פעם בשנה. ועכשיו, בגלל הקורונה, גייסנו כמות של מתנדבים, והשתמשנו המון במתנדבים, כי אתם חלק מהפעילות שהייתה במהלך כל השנה, בגלל הקורונה השתנו, ועשינו פעילות אחרת. ועשינו עכשיו סיכום של מתנדבים, ואנחנו... הנה שלום מתנדב בעמותה. איזה יופי, והכל זה מלכר, נכון? אין מזכורות, הכל לשם שמיים. אין מזכורות בכלל בעמותה, הכל לשם שמיים. העמותה הוקמה ב-99, יש מאחורינו עוד שר הבריאות, עוד נשיא המדינה, הרבה אותות שהעמותה קיבלה. הכל בזכות המעשה והחסד שהעמותה פועלת, והיום זה לא ישראל וחיה, אלא זה אלפי מתנדבים, אלפיים מתנדבים שנמצאים ברחבי הארץ. תשמע, אתה לא יכול לראות את זה, ישראל, ישראל הצדיק, אתה לא יכול לראות את זה, אבל אני מתחת למעיל היפה שלי, והחולצה שמתחתיו, אני מתרגש, אני שרעותיי סומרות, כי זו פעילות מדהימה, ואני רוצה, חשוב לי מאוד להדגיש את הנושא הזה, שאתה אדם חרדי, נכון? נכון. אז זה חשוב. עם ישראל צריך לדעת, באמת, אני אדם חרדי, אבל הפעילות שלנו, איך אמרת מקודם על הרב גלויברמן? אז הפעילות שלנו זה ללא הבדל גזע לאום מודע, בדיוק. אצלנו כולם שווים בנושא הזה של לעזור לכולם ולתמוך בכולם. ואיך חשוב, תזכור את יום תשעה עם כל ימי חייך. חשוב להגיד על החרדים, על החרדים שידעו שרוב העמותות הצדקה הם של חרדים, כן, כן, אני חייב להגיד, ישראל ומנחם היקר, שכשישראל לוקח בערך איזה 10 אוטובוסים, של הילדים האלה לאילת פעם בשנה, קודם כל הוא מרכז את כל הילדים במלון אחד שהכל חופשי, ואתה רואה את הילדים האלה, איזה שמחה. עכשיו, תבין, הוא מגיע עם חיה, אשתו, רעייתו, והם צריכים לדאוג לכל אחד, כי זה הרבה ילדים עם מחלות מאוד מורכבות, אתה יודע, ולהעלות אותם לאוטובוסים זה לא כן, פשוט, כיסאות גלגלים, כן. וישראל בעצמו, וחיה, הם סוחבים, והם עובדים, ואין כזה, אני ראש העמותה, יש לי מתנדבים. זה לא בושה להגיד, יוסי, זה לא בושה להגיד, אני רוצה לספר לך מני, הוא מדבר על ישראל. יוסי וידר מגיע בתור אומן, אבל ברגע שהוא נכנס למערכת, הוא כבר לא אומן. הוא מתנדב כמו כל אחד, הוא סוחב, הוא מביא. הוא דואג, הוא מאכיל את הילדים. מה, אתה מדבר עליי? אתה מספר לנו על יוסי וידר? אתה מספר לנו על יוסי וידר? אנחנו לא מכירים את יוסי וידר. למה התחברתי ליוסי וידר? אגב, כמו, אתה יודע, זו התורה שלי. בתחום שלי, אם אני, יש קומיקאי שהוא מצוין ומוכשר וזה, ובונוס אדיר, שזה יותר חשוב, שהוא אדם נפלא שתורם לחברה ומתנדב סדרתי, זה יוסי וידר, וזה החיבור שלי עם יוסי וידר. אני
אני רוצה לשיר משהו? רוצה לשיר משהו? בטח, אני פורים, אני פורים, שמח ומבדח, ולא רק פעם בשנה ולהתארח. אין לך משהו שמתחרז עם תום אברמסון בשיר? אין משהו שמתחרז עם פינת הספורט של תום אברמסון, לא? זה אתה אלוף בזה. לא, בשירים, הנה הוא הדקב איתנו, מחופש, כמו תמיד, תום אברמסון. איש הספורט, צהריים טובים לך. חג שמח, חג שמח, פורים שמח. מה, התחפשת למסי, למה, מה? אתה בטח עכשיו באיזה תחפושת של איזה ספורטאי על. התחפשתי ללוונדובסקי אתמול, אחרי התצוגה של אתמול. וואו, אגב, זהו, על זה רציתי לדבר איתך, תספר לנו, כי אני לא ראיתי כלום ולא שמעתי כלום. מה היה? שמע, מני, זה שחקן שלא נגמר. ביירן מינכן הגדולה, במשחק חוץ, לאציו, הביס את לאציו 4-1. שמינית גמר ליגת האלופות, לבנדובסקי פשוט לא נגמר. כמעט כל הזדמנות, אתה יודע, מני, כמעט כל הזדמנות שהוא מקבל, זה בפנים, אתה יודע, שחקן, אני לא חושב שהוא מקבל את התהילה, כמו רונלדו, מסי, ואפילו זלאטן, הוא פשוט מלך שערים של העולם. אין ספק, שחקן גדול, אז ביירן מינכן ממשיכה בכושר המטורף שלה, אתמול 4-1 הלאציו, לבנדובסקי מוציאה לה, לירוי שאנה, ועוד שער עצמי, בחוץ הלאציו, צ'לסי מנצחת בחוץ את אתלטיקו מדריד 1-0, ג'ירו בדקה 71, ובאמת משחקים, אתה יודע, משחקים מעניינים, ואם במשחקים הבאים עוד יחזור הקהל, אז בכלל אפשר להגיד שאנחנו לאט לאט חוזרים לשגרה, הקצב באירופה הוא מטורף, אתה יודע, כל הליגות... בעזרת השם. כן, היום... אולי גם עד אז וידר יתחיל לאהוב כדורגל ולהתעניין בכדורגל. מי לא אוהב כדורגל? תפסיק לעשות לי תדמית שלא אוהב כדורגל. סתם. שחקן כדורגל. כן. בדמינטון. אני רואה את המשחק כמו שביירן מינכן הוא היה נהנה מאוד, אני מאוד נהניתי. באמת, נכון מאוד. כסף מטורף של משחק. היום, בוא נזכיר היום שני משחקים נוספים בשמינית גמר, אטלנטה מול ריאל מדריד. ריאל מדריד ינסה, אתה יודע, אחרי האכזבה הקשה בליגה, לפחות להתקדם בשלבי ליגת האלופות, היום מול אטלנטה. משחק שני סיטי מול בורוסיה מנשנגלדבך. אז אתה יודע, מגרמניה, שני משחקים גם מאוד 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 משמעותיים. ויש לנו גם שני משחקי השלמה בליגת העל שלנו, בני יהודה היום מול עירוני קריית שמונה, מרכז פתח תקווה מול ביתר ירושלים, גם שני משחקים מעניינים כי... כן, בלגן, אני יודע על בלגן, בני יהודה על בלגן רציני, אני יודע, שהאוהדים מפגינים ליד הבית של אברמוב קוראים לו? כן, ברק אברהם, אנחנו דיברנו על זה, מן, דיברנו על זה שיוסי אבוקסיס נכנס לתפקיד, אמרנו שבעונה שעברה שיוסי אבוקסיס היה, האוהדים הפגינו, זה לא שיוסי אבוקסיס עכשיו חזר לבני יהודה, ואתה יודע, כל הצרות שבני יהודה נשכחות. יוסי אבוקסיס הוא לא ממש אהוב על אוהדי בני יהודה, והם לא שוכחים לו את כל הסיפור שהפעם קודמת, אבל תראה, בני יהודה עוד לפחות היה לאבוקסיס עוד הזדמנות, אתה יודע, קצת להשתיק את האוהדים, באמצע השבוע היה משחק מול הפועל חיפה, משחק גביע, אבל בני יהודה מודחת בפנדלים על ידי הפועל חיפה, ובכלל זה דבר שהציף את האוהדים, אז בני יהודה לא ניצחה בליגה בשישה מחזורים האחרונים, ממש. וואו. שישה משחקים ללא ניצחון, והם במקומות האחרונים בליגה, אז היא תפגוש את עירוני קריית שמונה. ביתר ירושלים קצת יותר מעודדת אחרי שניצחו את הפועל עכו, אז תפגוש את מכבי פתח תקווה, שגם צברה רק שני ניצחונות בשישה מחזורים האחרונים, אז זה המשחקים של היום. אבל מני, אני מקווה ש... אני נראה לי ששמעתם על התאונה הקשה שהייתה עם טייגר וודס, שמעתם על זה, נכון? לא, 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 האמת שלא, תספר לנו, טייגר וודס הוא אלוף העולם בגולף. כן, כן, שחקן הגולף המעוטה. מה קרה? הוא עבר את נתונת דרכים קשה, נפצע קשה ממש ברגליים שלו, זה התעד את כל העולם, כותרות ממש בכל העולם, אז היום מדווח שהוא הובא לטיפול בבית החולים בקליפורניה, הוא כבר עבר ניתוח, והמשפחה שלו הוציאה הודעה רשמית שמודיעים לכולם על התמיכה, אתה יודע, גם ברק אובמה הוציא הודעות, וממש כל גדולי העולם הוציאו הודעות. מה אתה אומר? לא יודע, לא שמעתי את זה, זה התפספס לי, כי אני באתי ישר לתוכנית הבוקר, אחרי התפילין. הנחתי תפילין וישר באתי לתוכנית הבוקר. ואגב, יש עכשיו סרט עליו, סרט תיעודי ב-YES דוקו. כן, החיים שלו היו קצת בלגן, ההצלחה הענקית שלו, אחרי זה ההידרדרות. הוא לא נהג תחת השפעה של משהו? עוד לא מדברים על זה? לא מדברים על זה, אבל רק המשפחה שלו הודיעה שהוא עבר ניתוח ארוך בחלק התחתון של רגלו הימנית, הוא בקרסול. הוא ער, מגיב, מתאושש בחדר ניתוחים, ומודים לתדה, מודים לרופאים והכל, אבל סך הכל זה משהו אתמול שממש כל הכותרות של עיתוני הספורט ואתרים בעולם עסקו רק בזה.
אז זה גם משהו מעניין, אנחנו באמת נקווה לשלומו. באמת נאחל לו החלמה מהירה. שיחזור למגרש הגולף. כן, בלי ספק. אבל בכל מקרה, הוא לא חייב, אתה יודע, אפשר עם הרכב שם להתנהל, לא צריך שום דבר, לא צריך... ככה זה בגולף, אתה נותן מכה, נוסע עם האוטו, לוקח מונית לכדור, כאילו זה, ככה זה גולף. יש עוד משהו מעניין בספורט? בוא נזכיר רק, אתמול הייתה גרלת שמינית גביע המדינה בכדורגל, במשחק המרכזי, שיהיה ב-16, ב-17 במרץ, חודש הבא, זה תלוי בטלוויזיה, כל השידורים שיהיו, הפועל חיפה תפגוש את מכבי תל אביב בעיצומו סמי עופר, מכבי חיפה תארח את מכבי פתח תקווה, ביתר ירושלים מול נמצא מחשדוד, כפר שלם מול הפועל ירושלים, כפר סבא מול הפועל עפולה. זה לא פייר שכפר שלם נגד הפועל ירושלים, אפשר חלק מהכפר, למה כל הכפר נגד קבוצה אחת? אתה לא חושב שזה מוגזם? אתה יודע, בני, אבל אם הסכמת את הפועל ירושלים, אתה יודע, הפועל ירושלים חוזרת לעצמה, מובילה את הליגה הלאומית בפתחה, היא שנה הבאה תשחק בליגת העל. דרבי, יש דרבי שנה הבאה, דרבי ירושלמי אחרי שנים. אני לא זוכר, בדיוק, אני לא זוכר מתי היה פעם אחרונה דרבי ירושלמי בליגת העל. כשווידר עוד היה ילד קטן שמתקן אביזרי רכב. כן, לפני שהעולם גילה את הקומיקאי שבו. תמיד שמח לדבר איתך, תמיד שמחים לשמוע את תום אברמסון, תמיד, נכון וידר? נכון? כיף גדול, ואני, איך אומרים, משכיל בספורט. לאט לאט, אתה, תדע לך שאתה אחראי לזה שוידר יהיה איש ספורט מובהק, חוץ זה שהוא רוכב אופניים, צריך להגיד. אני שמח, אני שמח. מנו, אתה הזכרת, אתה הודעת לוידר על מה שהיה עם דני אבדיה? נגד הלייקרס, נגד הלייקרס אני חושב שהודעתי לו שדני אבדיה קלע את השמונה נקודות הכי חשובות. זה גם אני שמעתי. וניצח את אלוף ה-NBA לברון ג'יימס, את אלופת ה-NBA ואת... מני, אתה יודע מה אהבתי שם? אהבתי שם את הביטחון אחרי המשחק של דני אבדיה, שהוא אמר במגרש, אני לא רואה אף אחד, הוא שמר על לברון במשך המשחק, חלק מהמשחק, באמת, אני שפור גדול. זה היה נראה ככה, זה היה נראה ככה, והתרשמתי ממנו מאוד מאוד, ותום אברמסון, אנחנו מה זה אוהבים אותך ומודים לך. תודה לך. ומאחלים לך פורים שמח. אתה מעביר בחן אינסופי אינפורמציה על הספורט, ותודה רבה, ופורים שמח. תודה, תודה. פורים שמח. וספורטיבי שיהיה לך. להתראות. תודה לך, תודה, להתראות. ביי ביי. אז טוב, יש לנו הפסקונת, נעשה ספורט בהפסקה. נעשה ברייק ונחזור ונסכם ו... כפיפות בטן וחוזרים. כבר, שכיבות צמיחה אפילו. מתח. וידר. היש צועלת ושמחה כמוני מסכה, חכה. היש צועלת ושמחה כמוני מסכה. אתה יודע מה שכחנו, וידר? אה. איך לא הזכרת לי לברך את עם ישראל עם ספר דברים, ולהמליץ להם, כמובן, לקרוא את ספר דברים יום-יום, ובמיוחד בשבתות, שיש את הסגולה של יום שבת, את החשיבות של יום השבת. והספר הזה הוא בעריכת הצדיק, האדמו"ר היקר, יאשיהו יוסף פינטו בן זרי, שהשם ייתן לו רפואה שלמה. ניסים ונפלאות. והעומקים והסגולות שיש בספר הזה, ובקריאה בו, והדברים שאני שומע מאנשים שקראו, פשוט לא יאמנו, וידר, אתה גם שומע בעצמך. כן, כן, אני שומע ניסים ונפלאות. היום אנחנו הולכים להבדיל, כן, אנחנו הולכים היום לניחום אבלים עוד מעט, ואני הבאתי להם גם ספרי דברים לזה שיהיה להם מזל ושלא ידעו עוצר. אתם לא יודעים איזה צדיק מנחם, איזה צדיק, כמה אנשים ותומר עוזר בחלוקה, וכפיר, הילדים של מני, הגברים שלו, רבי. שים את זה, אתה יודע, לשם שמיים, ולרפואת הרב שלנו הצדיק. עכשיו אני הולך לחשוף ככה, בגלל שזה פורים, שימו לב מה מני צייר. וואי. תראו איזה צייר מני. זה אני? הוא צייר קריש. לא צריך לעשות, הם לא מגדילים את זה, הם מתביישים בציור שלי, אני אומר לך, זה הפקה. תראו איזה קריש, אתם רואים איזה קריש? זה יוחאי לא מראה את זה, יוחאי לא מראה את זה. הוא כאילו אומר, לא, עכשיו מראים את זה. עכשיו יראו את זה יותר. הנה, הוא הגדיל. רגע, אני אקרא. באיזה מהירות ציירתי את הקריש הזה, את העם הלץ הזה, הקריש הלבן, באיזה מהירות? וואי. 20 שניות. ואני, לעומת זאת, לא צייר גדול, אבל ציירתי, הנה, מה קרה? אז אני אראה את זה, אני אראה את הציור של וידר, דונלדק. תראה, אתם מישהו מזהה פה דונלדק? אתה תראה, טוב, ככה. אוקיי, אני אראה. אם מישהו מזהה דונלדק, אז הוא גדול. עכשיו, למה אני מצייר את דונלדק? כי זה החיקוי הראשון שלי בחיים. אפשר לשמוע? אפשר לשמוע? אתה עושה את זה לילדים כל הזמן, נכון? שהוא יראה אותי, אני אעשה את החיקוי. אז תראה, כן, צריך לראות את וידר כדי לשמוע את דונלדק, בדיוק.
הם קופצים ממני אליך, הם לא עומדים בקצב שלנו, וידר. תראה, לאט לאט רואים את הסתימות שלי. תכף יעברו אליך, וידר, ואז עשה דונלד. כן, אני יודע, הנה, לאט לאט הוא מתקרב אליי. כן, כן, לאט לאט. אגב, אתה יכול כבר לעשות, זה... ישמעו את הסאונד. טוב. שלום, מה נשמע? שלום, מה נשמע? טוב, תודה, אני אוהב, שמה, אני לא יודע, הייתי עונה לך בתור מיקי, בתור מיקי, אבל אני, אין לי את זה. יש, את גופי, אתה יודע, את גופי, אתה יודע לעשות? לא, אתה יודע, זה גופי. אני רוצה לתרום את גופי למדע, את גופי, אבל לא, את גופי. נו, תעשה לנו את גופי. איך אני יודע לעשות את גופי? אני לא חכייה. אבל חיות, אתה יודע. החיות, אני יודע, באיזה חיות, אריה, וואו. נגמר. דו, רוצה לדעת, יש לי חוגו יותר טוב. זה פודל, פודל. טוב, אחרי שראינו את וידר מקלבלב לו, אנחנו רואים, שלא תעשה את זה ליד חולדאי, אתה בשער אתה מוצא את עצמך על צלחת ליד חסות וכאלה. חברים, תודה רבה שהייתם איתנו, תודה ליוחאי הבמאי, תודה ללימור, תודה לאושרה, תודה לערוץ 20, תודה ליוסף וידר הקומיקאי. ותודה למנחם הגאון האהוב היקר. ופורים שמח, ותודה לחיילי צהל האהובים שלנו. ותודה לכל אוהבי ישראל ולצופים. ותשמחו הרבה בפורים הזה, כי רואים הדר, את ה... נכנס הדר, הוא אנחנו מפלים, אנחנו בתוך הדר, מרבים בשמחה, תודה רבה. אוהבים אותך. וגם תשעו עד זה לא ידע, ידע, תשעו הרבה. בסגר, בעוצר, להתראות.